ראיון עם זקי ענבר. הראיון מתקיים בביתו המרווח והנאה של זקי בחדרה. התאריך הוא 4 במרץ 2026. זקי, בבקשה. אני זקי ענבר, נולדתי בשנת 1951 במושבה נחלת יהודה ליד ראשון לציון. בשנת 1988 במסגרת איחוד רשויות היא סופחה לראשון לציון והיא נחשבת כשכונה של ראשון לציון. היא כבר לא אותה מושבה היסטורית שהייתה בעבר. זיכרונות ילדות. המון טבע, המון פרדסים, המון שדות, אפילו פרות ולולים, כי מושבה חיה מחקלאות, ולא רק, כן? אבל הדור השני של דור המייסדים עסק בחקלאות, המון פרדסים, המון עבודת כפיים, עבודת קרקע, ובמשך הזמן משקים כאלה ואחרים חדלו ובעליהם עברו לעבוד בעבודות כאלה ואחרות. אמי נולדה גם היא בנחלת יהודה, דור שני בעצם, לא, היא דור ראשון, כי הסבא שלי עלה מתימן ב-1900, אני לא זוכר בדיוק את השנה, אבל אנחנו מדברים על תחילת המאה הקודמת, והוא הוא הגיע מחיידן, שזה אזור שבין צנעא לעדן בתימן, הגיע יחד עם המשפחה, התיישב בנחלת יהודה, ושם אמי נולדה. למעשה גם אחיותיה הגדולות נולדו בנחלת יהודה, זה מהצד של אמי. אני הכרתי את הסבתא שלי, כי סבי נפטר 3 שבועות לפני שנולדתי, ולכן קראו לי על שמו. את הסבתא הספקתי להכיר, חייתה עוד כמה שנים טובות אחריו. היא הייתה מבשלת, כן? לא, זה לא בדיוק הסבתא שאתה יודע, השקיעה, כי היו לה נכדים, לא מעט נכדים, אבל מדי פעם יצא לי גם לאכול אוכל תימני אצלה. אז הצד של אמא שלי הם בעצם כולם נחלת, זאת אומרת האח והאחיות שלה נולדו וגדלו ונשארו בנחלת, כל ימיהם, לא עזבו את נחלת, כל המשפחה של הדור השני, כאילו אחרי סבא שלי. אבי מנחם אינגבר, שורד שואה, עם סיפור, כמובן, סיפור מדהים, כמו שאר סיפורי השואה. הוא הגיע מאזור מרמורש ברומניה, שהפכה אחר כך להיות טרנסילבניה. זאת אומרת, היא הייתה טרנסילבניה, היא חזרה לידי רומניה. הוא היה אז בן 17 כשפרצה המלחמה. ההורים שלו והאח שלו הגיעו לאושוויץ, בירקנאו, ושם עשו את הסלקציה הידועה. בוודאי. היה לו מספר על היד, כן? עשו את הסלקציה, שלחו את שני ההורים שלו והאח שלו למשרפות, אבל הוא היה אדם בריון ואיש עבודה, אז מיד הגרמנים הזיזו אותו הצידה ואמרו, ארבייט, אתה הולך לעבוד. הסבא שלי מצד אמא שלי, זכריה, רבי זכריה כהן, הוא נפטר 3 שבועות לפני שאני נולדתי, ולכן אני קרוי על שמו. עכשיו, הסבא האשכנזי? האשכנזי לא הכרתי אותו, הוא נגמר באושוויץ. אבל זה מה שאני שואל, איך אתה יודע את הפרטים? אז חלק מהפרטים, רוב הפרטים על סיפורו של אבא שלי, אני יודע מחבריו, תכף תבין איך ולמה, כי הוא כמו הרבה פוסט-טראומטיים לא דיבר. שמע, הוא היה נותן תשובות מאוד קצרות ולא מפורטות. מי שנתן לי את כל התוספות והסיפורים היו חברים שלו. אז הוא הגיע למחנה עבודות הכפייה בבוכנוולד. ולמזלו הוא הגיע כבר לקראת סוף המלחמה. מה זאת אומרת לקראת? הוא היה שם איזה כמעט שנה, אני חושב.
וכשכוחות הברית באו ושחררו את בוכנוולד, אז הוא היה במסגרת של קבוצת שורדים, 22 שורדים, שלימים הקימו את קיבוץ נצר סירני. כפי שאתה יודע או לא, קיבוץ נצר סירני במקור החל או נוסד על ידי שורדי שואה מבוכנוולד. כן, אנצ'ו סירני. והייתה להם תקופה שהם עזבו את המחנה והם עוד לא ידעו אנה פניהם, והם התחילו ללכת ביערות דרומה. הגיעו לטריאסט, צפון איטליה, ומשם אוניית מעפילים. הגיעו מול חופי עתלית, החזירו אותם לקפריסין כמובן, היו במחנה מעצר בקפריסין, וב-47, אני חושב, ב-1947, הגיעו לחוף מבטחים פה, והגיעו להכשרה בנחלת יהודה. עכשיו, לסבר את האוזן, 1936, אני הולך אחורה רגע, 1936, תקופת המרד הערבי, 36 עד 39, קיבוץ נגבה התחיל את ההכשרה שלו בדיוק באותו מקום. מי שלח אותך להכשרה ומה פתאום הגדירו את זה כהכשרה? הכשרה למה? להקמת קיבוץ נצר סירני, זה היה הגרעין. זה הסוכנות שלך אותך? הייתה להם קבוצה נוספת מגבעת ברנר, הם היו איזושהי קבוצה, אני לא יודע להסביר את ההרכב בדיוק. רגע, הסוכנות רצה שאתם תיישבו את הארץ. כן, טוב, זה ברור, זה שורדי שואה, קדימה, איפה שאתם רק יכולים. אז הם הגיעו לנחלת יהודה, שם הם התחילו את ההכשרה, ושם הוא הכיר את אמא שלי. ולימים, קיבוץ נצר סירני עבר מנחלת יהודה למקום הקבע שהוא נמצא כיום. אני לא סיפרתי שאבי, כשהוא היה במחנה הכפייה, הוא היה אדם חזק מאוד, בריון, וקיבל את העבודות הכי קשות, וכתוצאה מכך הגרמנים נתנו לו בכל ארוחה 2 מנות, מנות כפולות. והוא עם לב גדול ורחב, את המנה השנייה היה הולך ומחלק לרעבים ולמסכנים שהוא הבחין שהם זקוקים לזה, וכנראה שבזכות זה הוא גם מת מות צדיקים, אבל אני לא אקדים את המאוחר. הגיעו לבוכנוולד, העבודות שהוא עשה בין היתר היו בתחום של מסגרות נפחות, כי זו הייתה ההכשרה שלו טרם שהוא הגיע לבוכנוולד, וכשהוא הגיע לקיבוץ, ליישוב הקבע, אז שלחו אותו לפלחה. הוא אמר לא, אני רוצה לעבוד בתחום הזה. במיוחד החקלאים. מה שזה לא יהיה, רק תנו לי עבודה טכנית, ולא, מה לי ולפלחה. אז הוא היה בערך שנה ביישוב, זאת אומרת איפה שנצר סירני נמצאת היום, וחזר יחד עם אמא שלי לנחלת, נחלת יהודה. אנחנו קוראים לזה נחלת. ושם הם בנו את חייהם 5. רגע, בואי, אני יודע שהרומנים די הקשו על מי שרצה לעזוב את הארץ, את המדינה. כן, אבל... איך אבא שלך הצליח? ממש לא היה בכיוון, ממש לא. הוא היה ציוני, הוא ידע שמגיעים לארץ הקודש. היו לו עוד 2 אחיות ואח, נוסף לזה אז מתי הוא עלה לארץ? 47. מיד אחרי המלחמה, הוא לא כן, הספיק כן. אפילו לעבוד בפרנסתו או משהו. שום דבר, הוא היה עם אותה קבוצה, הם עשו את אותו מסלול שאמרתי לך, טריאסט, עתלית, חזרה קפריסין וחזרה לארץ, אותה חבורה של דור המייסדים. גדלתי כמובן בנחלת יהודה, ההורים שלי נשארו שם עד סוף ימיהם, אני כילד קטן בשובב, גן ילדים בנחלת, בית ספר יסודי בנחלת, לימים תיכון בגימנסיה הריאלית בראשון לציון. סיפורים המיוחדים שלה, בין היתר הייתי ספורטאי לא רע, אז
שיחקתי בהתחלה כדורגל בקבוצת הנוער של הפועל ראשון, ואחרי זה עזבתי את זה, עשיתי אתלטיקה, עדיפת כדור ברזל, באליפות הארצית זכיתי מקום שני, ואחרי זה נמשכתי לכדור יד. ראשון ורחובות היו מעצמות הכדוריד, אורי כהן, המורה המיתולוגי שלנו, גם היה מאמן, וככה הגעתי בגיל 16 לקבוצת הבוגרים של הפועל ראשון. טוב, שיחקתי כדוריד עד הצבא, וזה היה בתחום של הספורט. נחל סורק הוא היה המקום הכי קרוב, אבל מסגרת המצומצמת שלנו, באזור שלנו, פרדסים, חולות, החולות, הנודדים המפורסמים, היה שם בית חרושת שקראו לו סיליקט, זה היה בית חרושת ללבנים, ושם, גם שם אהבנו ללכת ולהשתולל, לשחק בחולות, כי אז לא היה מה שיש שם היום כמובן. אני זוכר שאני עולה על האופניים בבוקר, 8 בבוקר, כן, 6 הימים לנסוע לגימנסיה, אני שומע אזעקות, אני שומע התראות, מגיעים לגימנסיה, אומרים לנו, התחילה המלחמה, גייסו אותנו במרכאות לחפור שוחות בעיר ראשון. כן, זה הזיכרון הכי חזק שאני זוכר, זאת אומרת, מבחינת מה אנחנו עשינו, והניצחון הבלתי נתפס, כלומר, אני לא זוכר, אחרי כמה שעות הודיעו שחילות האוויר של האויב, גם מצפון, גם מדרום, הושמדו, וזה נשמע לנו משהו דמיוני, כן? תראה, אבא שלי גדל בחיידר, אבל כנראה אחרי המלחמה או בעקבות המלחמה, הוא עזב את הדת, אבל כל ימיו שמר לפחות לאכול כשר. לא, זה הדבר היחידי. לעומת זה היית מוצא אותו עובד בשבתות, ולא, כל שאר מצוות הדת לא היו... בתודעה שלו לא היה את לשנה הבאה בירושלים וכל לא, דברים, ממש לא. ואמא שלך? אמא שלי הייתה בנחלת. מה לה בירושלים? כן, היא שמחה ששחררו את הכותל, כמובן, כי בכל זאת באה ממשפחה דתית דאז, כן? גדלה בבית דתי של סבא שלי, כפי שאמרתי לך, שהוא היה רב גדול בתורה. גם את זה אתה תשאל אותי מאיפה אני יודע את זה מזה שכשהייתי ילד הייתי הולך לבית כנסת של התימנים, היה את התפילות המוקדמות, היו מתחילות בבוקר, במחזור הראשון זה היה התימנים, והמחזור השני זה היה האשכנזים, ואני זוכר שהייתי מגיע, וכשראו אותי, תמיד שיבחו את סבא שלי, והיו אומרים לי שהוא היה גדול בתורה, והוא היה, זה היה נחמד לשמוע, מי שבין היתר סיפר לי שהוא היה גדול בתורה, היה הסבא של יגאל בשן. בשארי. כן, סעדיה בשארי, שהוא היה ככה התימני המוביל שהיה שייך עוד לדור ההוא של אז. בוודאי, הדור שלנו, כפי שאתה זוכר, היה דור מאוד אידיאליסטי וטעמים. כל הנושא של להיות קרבי עלה במוטיבציה של הנוער של התיכון וכולי, והדיונים היו טייס, צנחנים, שריון. היה לי בן דוד שהיה בגדוד 53, שאלתי אותך עליו, אז הוא תמיד ניפח לי את השכל, אתה הולך לשריון, שריון. אני הגעתי לגיבוש של קורס טייס, ואחרי זה הודחתי והגעתי לשריון. תאריך? 70, תחילת 70. הגעתי לשריון ועברתי את כל המסלול עם החבר'ה של מחזור נובמבר 69, שהיו בעיקרם מושבים וקיבוצים. אז היינו קבוצת איכות מאוד טובה, ככה התחלנו את הדרך בשריון, את הטירונות עשינו ברפיח, אז עברו לרפיח. שבב. מקצועות, ביסלש, קהלני, היה סרן צעיר, ובשבילנו, בעקבות הספר של שבתאי טבת על מלחמת ששת הימים, אז בשבילנו קהלני, וואו, הוא הגדול.
אתה למדת מקצועות תותחנות על שוט כן. מטאור. ממש כך, כמו שאמרת, מקצועות, תותחנות, שוט מטאור, יש את הטקס המפורסם שאתה יושבים בשורות, והטנק שועט אליך, עוצרים אותו לפני הקבוצה, ואומרים לחבר'ה, שימו לב, זה האפקט של טנק שבא מולך בקרב, במלחמה, בשטח. אז סיימנו ביסלש, צמ"פ עשינו בשבטה, גדוד 77 אצל אמיר יופי. עדיין אמיר יופי. כן, שלימים, הוא עזב את אני כבר לא יודע, התחלף והיה, המג"ד שהגיע במקומו היה אלוף במילואים כיום, עמנואל סקל. זהו, עשינו מקצועות, הייתה איזו תקופה, כן, בין המקצועות לקורס מת"קים הייתה תקופה של קו שעשינו אותו בבקעת הירדן, סוף מלחמת ההתשה. עוד ירינו עם השוט הרגיל לכיוון ירדן בסוף מלחמת ההתשה. מכן היה לי שלב מעניין שעשיתי הסבה לטירנים. גם אנחנו. יפה, ובמסגרת ההסבה הזו, כשסיימנו, תכננו איזה תרגיל שבמסגרתו היו אמורים לחצות את התעלה, היה איפשהו רפידים מערבה, אני לא זוכר בדיוק את הנקודה, הכל פעם תכננו שם פשיטה, והרעיון היה שהטירנים יהפכו להיות נשק ארטילרי. כן, עולים על רמפות, בה"ד 1 וקק"ש, זה היה ביחד עוד 8 חודשים בערך. הייתי אצל אורי, מי שהיה מפקד, המ"פ בבה"ד 1 היה חיים סלע, שלימים נהרג עם קוטי בלבנון. סיימתי קק"ש, עכשיו כל הזמן האוריינטציה, הכיוון, 188, למרות שאת הצמ"פ וחלק מבצעי עשיתי ב7, אבל הכיוון היה 188, גם אותו בן דוד שאמרתי לך, שהיה מ"פ ב53, דחף לי בראש, אתה הולך ל-188, וזה מה שביקשתי, ולמזלי, כשסיימנו, אני חושב היינו איזה 9 חבר'ה מ"מים שנשלחו ל-188, התקופה של אברהם ברם כמח"ט, קלחת 4 בלבנון, כן, כל הסיפור הזה, ותחזוקת קו, כאשר 53 ו-74 כל הזמן עושים את החלפת גזרות. הקו הארוך והמשמעותי שלי היה בג'וחדר, על יד המכונית התלויה על העמוד. זה היה הסמל. ובשנת 72, כן, ימי הקרב המפורסמים עם הסורים, אז כבר יוסי בן חנן הוא מג"ד 53, אבל הוא אחראי עלינו, על הגזרה הדרומית בעצם, ואהרון טל, שלימים זה היה נפשי, על הגזרה הצפונית. וככה ניהלנו את הקרבות של ימי הקרב, הייתה מתחילה הפגזה בבוקר, לימים אפילו סידרו לנו עיניות נגד שמש, כי הסורים ידעו שאנחנו מול השמש, וזה עבד לא רע בסך הכל, הצלחנו בסופם של ימי קרב להשמיד אי אלו טנקים סורים. זהו, פחות או יותר, הייתי מ"מ בג'וחדר, ואז יאיר, הייתי אמור לעזוב את הגדוד, ויאיר הציע לי להיות סמ"פ אצל, זה היה פלוגה ח' אצל אהוד סוקול עזב, היה דורון הוק, שהיה איתי, הוא היה איתי בהיסטוריה, עשה קק"ש אחד לפניי, הוא היה מ"פ, אז אני הייתי הסמ"פ שלו, עד שהשלמתי שנת קבע, ועזבתי, אפריל 73, עזבתי את הצבא, חזרתי הביתה, התחלתי לחפש את דרכי, כמו שאר החבר'ה הצעירים, מה עושים, הגדולים אומרים ללכת ללמוד. אפריל? 73, חצי שנה לפני המלחמה. ואני מסתובב, מחפש כל מיני
כיוונים. תעסוקות, כיוונים, לימודים, היה גם אחד הלהיטים במרכאות, אם אפשר לומר את זה ככה, אצל החבר'ה הקרביים הצעירים, זה היה להיות מאבטח באל על. לעשות קורס אצל דייב המפורסם. התחלתי את הקורס ונפגעתי ברגל, פשוט הייתה לי איזושהי פציעה, שחררו אותי מהקורס, אמרו, תבוא לקורס הבא מתישהו, העסק התגלגל ככה שעד הקורס הבא כבר התחילה מלחמת יום הכיפורים, לא קורס ולא נעליים. הייתי בנחלת, הייתי בבית, בדרך כלל ביום כיפור הלכתי פעם אחת נגיד לבית כנסת, אבל צמתי כי זה היה איזושהי אווירה כזו בבית, הייתי בנחלת, חיכינו להוראות, התחיל סדין אדום, ואחר כך כמובן כל הסיסמאות המפורסמות, עד שהבנתי הגיע אליי, אני חושב, הביתה מישהו, ואמר לי, אתה הולך לנקודת כינוס כזו שם על יד אולם הפועל בראשון לציון. מפגש, כינוס. זה לא היה כינוס, זה היה נקודת מפגש בראשון שבה עליתי על אוטובוס ולקחו אותנו לחסה. שם היה הימ"ח, מגיעים, טוב ובוא, חסר ציוד, חסר הכל, ופתאום אומרים, חבר'ה, לעלות על הכלים. עולים על הכלים, אין מובילים. אתם עכשיו בשדרה לתעלה. יש מלחמה, המצרים חצו את התעלה, שמשי המג"ד, 430. אוגדה 162 של ברן. כן, אריקה. ואנחנו עולים על הטנקים עם חצאי זיוודין, וטוב, הבלגן הידוע של מלחמת יום כיפור, שעליו, אתה יודע, גם אפשר לעשות לא מעט תחקירים איך וכמה ולמה, אבל אתה רואה, ההיסטוריה חוזרת וגם בחרבות ברזל, או הרבה עוד קודם, אפשר לומר, ראינו איך הימ"חים מתנהלים וכדומה. חברי הטוב בריק, יפה, הוא שכן שלי, הוא גר פה, ואנחנו חברים טובים בקשר עד עצם היום הזה. אני אפילו הייתי קמב"ץ שלו אחרי המלחמה. הוא במלחמה היה מ"פ, היינו שני מ"פים שלחמו בגזרות זהות, רק לא היה בינינו קשר, כי הוא היה ב-217 ואני ב-500. לימים שחזרנו את הקטעים המשותפים החופפים. אז עלינו על הטנקים ורצים על הכבישים, שעות קל, שומו שמיים. גרודיש בזמנו היה מעיף לכלא כל מי שרבע זחל עלה לאספלט. ופה אין ברירה, רצים. אני אספר לך את מהלך המלחמה אנחנו מגיעים לגזרה שבה נקראה הברגה וזרקור. אלה היו שתי נקודות בשטח, בקו של התאוזים, פלוס מינוס 5 קילומטר מהתעלה. זה היה בנוי כמובן כקו השני, ולפנינו ערב רב של קומנדו וטנקים מצרים, ואתה מאוד קשה להבחין מה קורה. ואיך שאנחנו מגיעים לשטח, יוצאים מג"חים, יוצאים מהשטח ועושים לי סע, ואני מסתכל, אני רואה טנק שרוף פה שלנו, כן? וטנק שרוף שם, לימים התברר לי שארז בנימיני, שהיה איתי בקק"ש, אמרו לי, זה הטנק של ארז, ומסתבר שלא פינו אותם. הטנק היה שרוף והם נשארו שם. לא היה לי זמן לחשוב אפילו מה אני מרגיש. ודאי שראיתי, כל הזמן ראיתי. אני לא יודע. כשהגענו לחצייה אז ראינו גופות, אבל גם לפני כן היו לנו פצועים והרוגים. התחלתי כסמ"ך מ"פ והפכתי להיות מ"פ. עכשיו ככה, אז אמרתי, היה ניהול קרב הבלימה מול המצרים במשך 4 או 5 ימים. אני חושב שבסביבות ה-15-16 לחודש אנחנו שומעים
שאריק שרון חצה על עכביש. אנחנו יורדים דרומה מעכביש ומגיעים מול חטיבה 25 המצרית שעולה צפונה כדי לסגור את ראש הגשר, ואנחנו מצליחים לנהל שם קרב שריון די מוצלח, והמון טנקים מצריים עולים באש, וכל המגמה הזו של אותה חטיבה 25 להגיע לראש הגשר הייתה כלא הייתה, וראש הגשר כמובן נשאר מאובטח, עד כמה שאפשר היה לדבר על מאובטח, כי זה היה קשה מאוד. כלומר, חזרנו חזרה, ואז אחרי העובדה של שרון, אנחנו חוצים. ויש את גשר הגלילים עם כל הצרות שהיו שם והבעיות. אני מגיע למצב, שאלת על מראות, לא חסרו מראות, בין היתר היו צנחנים, חירניקים, שהלכו לידינו, והפגזות, ואני ממש מרחם, אני רוצה להכניס אותם לטנק, ואתה רואה פה פצוע, ופה הרוג, ומשהו כזה, אתה יודע, שלא מסביר לך הרבה, אבל אתה רואה את השטח, ואתה מבין שהמצב קשה. האם היית הרגשת מתוסכל, חסר אונים, או הרגשת שאתה שולט או שפשוט לא היה לך זמן להרגיש? בוא נגיד את זה ככה. זה נכון לומר שלא היה לי זמן, ובכל פעם שהיינו עושים מלא מחדש, שעוצרים בחניון אחורי, ומתכנסים המפקדים, אז מחליפים חוויות ענייניות בעיקרן, התחמשו, תדלוק, מזון וכו'. אני רק זוכר שעישנתי אז בטירוף. אני לא זוכר מאיפה זה הגיע, היו לנו... בטח היה שזה שקם או משהו. לא, זה היה סיגריות אסקוט כאלה, אתה יודע, אחר כך רק אסירים ישנו אותם, ואסור לעשן על הטנק, אז הייתי לוקח, מדליק פעם אחת סיגריה, ואחר כך מדליק סיגריה מסיגריה. הייתי מחסל ככה 5 חפיסות ביום, כי לא רציתי להדליק אש, ואיפה שיכולתי אז עישנתי. עוד שאלה שאני פשוט מעניין אותי כנקודת מבט האישית, מהרגע שיצאת למלחמה, היה לך את אותו צוות? ואם כן, מי הם? אז ככה. התחלתי עם צוות מסוים, עד החצייה בתעלת המים המתוקים. אני הייתי בר מזל שעם כל הפגיעות, הטנק שרד עד תעלת המים המתוקים. לפני שנה, אחד החבר'ה האלה, אני לא יודע איפה הוא זיהה אותי באיזשהו מקום, אז הוא יצר איתי קשר, והוא התחיל לספר לי סיפורים שאני לא זכרתי, אבל זה הצוות. אני רק זוכר שבשלב מסוים הצוות כולו היה מתקים. בוא נגיד ככה, יש כמה נקודות, אני לא יודע לסדר לך אותם בדיוק. תראה, אני נלחם פה, ולידי נלחם ממן ששכחתי את שמו, והוא חוטף סגר. מול העיניים שלך. כן, והצוות בורח ובא אלינו וקודקוד הלך, קודקוד הלך. אז אם אתה שואל, זה אחד האירועים, היו עוד קודם, אבל אני לא... מי הכין אותנו לכזו מלחמה? ההפתעה וההלם היו בהתחלה נוראים, אבל אנחנו שינסנו מותניים ואמרנו זהו, אני יכול רק לספר שאיך שהגענו לשטח, באותו ערב, ברן כינס את הקצינים, ועשה שיח קצינים, ודיבר בצורה, בייאוש, סוג של ייאוש. אנחנו חוטפים אותה, אנחנו אוכלים אותה, המצב קשה, המצב חמור, אנחנו לא יודעים מה יהיה. בוא נאמר, בדיוק האנטיתזה לחזק לוחמים שזה עתה הגיעו לחזית. אבל אנחנו מטבע הדברים לוחמים ועולים על הכלים ועושים פקודות ורצים הלאה, כי אנחנו מבינים שאנחנו פה חייבים לתת את המענה. אנחנו לא יודעים מה יהיה מחר עם המצרים, לא היה לנו עוד את סדר הכוחות וההבנה איזה איום רובץ עלינו. או שהספקת להכיר. ברור, אבל אני לא זוכר את השמות, אני לא רוצה לומר סתם. אני נפצעתי גם, אז כשהייתי בבית חולים, אז באו קצינות הנפגעים והתחילו לשאול על שמות כאלה ואחרים. פה אנחנו מגיעים לחצייה, יש את התמסכים, שבתא אזרחיה הוא המ"פ, ופתאום חושך, הוא נעלם, לא שומעים אותו. אז שמשי אומר לי, קח פיקוד על הפלוגה,
ואני נהיה מ"פ, ומאוחר יותר שמשי מספר לי שהדוברה שלהם, התמסך שלהם, של שבתאי ועוד צוות, שקעה בתעלה והם כולם הלכו. לימים הבנתי שניצלו שם 2 או 3 חבר'ה, אני כבר לא הייתי איתם. אגב, אם שאלת על צוותים, בהתחלה היה לי צוות שכולו היו דתיים שבאו היה הסדר, ישיבות ההסדר, משהו כזה. היה צוות מופלא, והם היו יוצאים בכל הפסקה מהטנק, ועושים את התפילה הזו או האחרת, וחבר'ה, השם יעזור, השם יעזור. והמוטיבציה הזו הייתה מדהימה, ואני חושב ששניים מתוכם, אתה יודע, הרי כל הזמן היה בלגן עם החלפת צוותים, אני חושב ששניים מתוכם, השם לא עזר להם והם טבעו עם התמסך בשני הטנקים האלה של שבתאי והטנק השני. כנראה בטנק השני. אני יודע שקובי ממרום גולן, שוואו, הוא היה מ"פ, הוא הגיע מחול, היה עוד מ"פ שהגיע מחול, הוא הספיק לחצות את התעלה ביום הראשון שהוא תפקד, שמענו אותו קצת בקשר, הבנו שהוא לא הכי מרושת איתנו, אתה יודע, בשפה של הפיקוד, והוא נהרג. שוב, אני לא זוכר את שמו, צריך ללכת ואז, קודם כל, זה היה משהו איום ונורא, כי ברגע שהגענו לראש הגשר, תוך כדי החצייה ואחרי החצייה, הפגזות, וזה לילה. אתה לא יודע מאיפה יורים עליך ומה יורים לך, רק בומים, מתפוצצים סביבך, גיהנום. אין לך גם לאן לברוח, אין לך לאן לסגת, אין לך אמצעי ראיית לילה, אתה לא יודע כלום, אתה בשר לתותחים אם וכאשר. אני עוד זוכר שהיה איזה קטע שאני פתאום רואה את אריה קרן ככה, והוא מדבר איתי מהטנק. הישרדות, לחיות, אתה רוצה לשרוד, לחיות, ושהצוות שלך והצוותים שלך ישרדו, זה הראש. כן, אתה עוד לא יודע מה במשימות. בהמשך אנחנו מתחילים לרדת דרומה לכיוון הג'ניפה. המשימה המוכתבת זה להשמיד את בסיסי הטילים, כי כבר ידענו שמטוסים שלנו לא נמצאים, בין היתר כי הפילו אותם. לימים למדנו מה היה הסיפור, כי כשביקשנו חיל אוויר, אז אמרו לנו שהוא בגולן, וכשדיברנו עם החבר'ה מהגולן, אז אמרו לנו שאמרו להם שחיל אוויר בדרום. בפועל זה לא היה. החצייה, אז כמו שאמרתי, הייתה תחת אש מאוד כבדה, עם הנפגעים האלה, שבתא זרחיה, אני לא זוכר את שאר השמות של האנשים, התחלנו לרדת דרומה וכיוונו אותנו לחניון לילה לא פחות ולא יותר בתעלת המים, זאת אומרת חצינו את תעלת המים המתוקים, ואנחנו כרגע נמצאים בתעלת המים המתוקים ותעלת סואץ. ובאזור הזה כשאתה מגיע בחושך אתה כמובן לא רואה כלום, וזה פעם ראשונה שהטנק שלי יצא מכלל שימוש, כי הוא פשוט שקע, פרס זחל בתוך הבוץ, אין מה לעשות, החלפתי טנק. אז החלפת טנק. ברור, החלפתי טנק, והיו לי על הטנק, אחרי שהחלפתי אותו, אספתי את אלה שגם הטנקים שלהם נפגעו, תכף תבין ממה עוד, חוץ משקיעה, 16 לוחמים יושבים על הטנק שלי, ואני שמיש, מתחיל להתקדם לכיוון... אתה מ"פ? כן. טנק אחד, 16 אנשי צוות על הטנק, משהו הזוי. והמצרים, אנחנו מסתבר שאנחנו בתוך מערב לילה, שמשי כתב על זה בספר. שמשי תיעד את זה בצורה הרבה יותר מסודרת ממה שאני אספר לך, כן? על כל פנים, אנחנו נמצאים בסיטואציה שבה חושך ויורים עלינו RPG'ים, מהסוללות, לא הבנו עוד סוללה, לא סוללה, אתה רואה הבזק, בום, הבזק, בום. אתה לא יודע לאן להסתלק, לאן לברוח, אתה רק מוציא מאיחים כל הזמן לכיוון המקור הירים או מקור ההבזק. ואיכשהו אנחנו מצליחים לחלץ את עצמנו, שרידי גדוד
430 מתעלת המים המתוקים, איפשהו לקראת הבוקר, ואז בכלל הבנו איפה אנחנו נמצאים ואיך נמצאים. אני לא מתאר לך את כל הסיפור שלפני כן היה עם האש, עם הירי על בסיסי הטילים, שהצלחנו להשמיד אותם, ולנהל גם קרבות שריון, אם כי לא מסיביים, כמו שזה היה מול מוצב בוצר, שסיפרתי לך עליו, לא הזכרתי לך את השם בוצר, אבל זה היה המוצב שמולו ניהלנו את האש מול המצרים. זהו, ואז אנחנו באתנחתא הזו מבינים או מקבלים הנחיה שהפסקת האש הראשונה, 22 באוקטובר, הפסקת האש הראשונה, ואנחנו נמצאים, סליחה, אני צריך לדייק ולומר שטרם שחצינו לכיוון תעלת המים המתוקים, קיבלנו את ההנחיה שעומדת להיות הפסקת האש הראשונה, ומישהו נתן את הפקודה להיכנס למקום הזה, לתפוס שטח, שגוי בעיקרו מכל היבט שהוא, בין היתר חניון טנקים בלילה צריך להיות בשטח פתוח, כפי שאתה יודע, ולא במלכודת אש כפי שזה קרה, אבל זה חלק מפקודות ושיקולים שגויים, הייתי אומר, שלא נכנס אליהם כרגע. זה היה המצב, יצאנו משם איכשהו עם מ"פ אחד הרוג, זה היה קובי מרום גולן, שכחתי את שם המשפחה שלו, אתה רואה, אמרתי לך הפסקת האש הראשונה, אנחנו מקבלים פקודה לרדת דרום על כיוון העיר סואץ. אני זוכר שאני מ"פ חטא, והכינוי שלי ברשת הוא חפת, ואני זוכר שהמצרים עולים לי על הרשת ואומרים ככה, חפת כאן מצריים, לעלות על העיר שלנו תאבדות. ועם זה אני הולך מה-22 באוקטובר כשהם עלו לי על הרשת לכיוון דרום. לא מספר לך על חניוני לילה ועל עוד פעם עירוב, פתאום אני מקבל חבר'ה לוחמים, זאת אומרת אנשי צוות במסגרת איחוד, אתה יודע, שיקום הגדוד או ניסיונות שיקום הגדוד וטנקים, השמשת טנקים בועים, צוותים של חבר'ה שנלחמו בששת הימים. ואני, המ"פ הצעיר, כולי 22, והם התחילו לקרוא לי הילד. וכל פעם שהייתי נותן להם פקודות ותדריכים וכו', היה שם תמיד אחד שאומר, חבר'ה, אנחנו נעשה מה שהילד אומר. זה היה משעשע, אבל זה עבד יופי. חלקם, אני זוכר שהיו שם קטעים, פתאום איזה אחד מרים לי את אפילו סרבלים לא היה להם, אז אחד מרים את החולצה ואומר לי, אתה רואה למה אני לא רוצה להמשיך? הוא המשיך, אבל אגב שרוף כולו, כמו שקלן היה שרוף, אגב שרוף כולו. או שפתאום אחד מהם יורד מהטנק ומתחיל ללכת לכיוון המצרים, ואנחנו מנהלים אש, וזה היה סוג של הלום קרב ברמה נוראית, כן? ואז החבר'ה הסבירו לי, אני עוד לא הבנתי בהתחלה מה קורה, אז אמרו לי, עזוב, לימים ניסיתי לעקוב אחרי מה שקרה איתו, אני כמובן החזרתי אותו, תפסתי אותו, ניערתי אותו, אמרתי לו, יש פה מלחמה, אתה חייב לחזור לתוך הטנק. חבר'ה סיפרו שהוא אושפז, והוא היה מאלה המקרים הקשים של הלומי הקרב, לכיוון העיר סואץ, הפסקת האש הראשונה, כמובן הופרה, הייתה עוד הפסקת אש, גם היא הופרה, ואנחנו מגיעים ל-24 באוקטובר, שעה 7 בבוקר, ציר כעיר סואץ. עתקה מדרום לנו, הארמיה השלישית כבר די מחותרת על ידי כוחותינו, מכל הכיוונים, ומישהו החליט שצריך גם להיכנס לתוך העיר סואץ. ואז שמשי נותן לי את הפקודה, אומר לי, חפת, תפוס את צומת הכניסה לעיר. ואני מתחיל להתקדם, הייתי אז מ"פ עם, 6 או 7 טנקים, 7 טנקים, משהו כזה. ואני אומר לעצמי בשלב הזה, שני דברים. אני
מבין שיש כוחות מצרים שיושבים בתוך העיר, מצד אחד. מצד שני, מהדהד לי ההתערבות שלהם, הכניסה שלהם לתוך הרשת שלי, שלעלות עליה איזו התאבדות. ומצד שני, יש ירי פה, ירי שם. אני מגיע לצומת הכניסה לעיר, אני חוטף משחית טנקים, SU-100, חוטף טיל ממנו, חוטף סאגר בכיפה מעליי, אני עם הראש בחוץ, כי אני... הכיפה הייתה 90 מעלות? לא, היא הייתה ממש אחורה. כיפה אחורה, המשחית טנקים פוגע במקבע תותח, למזלי, כי אתה יודע, 150 מילימטר, לא מצליח לחדור, אבל פיצוץ נוראי והבזק, אני איבדתי את הראייה, וכמובן חטפתי רסיסים וצנחתי פנימה והצוות הוציא אותי, ומי שממש בפועל בא לפנות אותי היה מקיבוץ דליה. זה בחור אמיץ בצורה בלתי רגילה, שכל המלחמה רץ עם ג'יפ פתוח וקשר לידו, בין הטנקים, עולה לעמדות, נותן לנו דיווחים על מה קורה, מאיפה יורים עלינו, מאיפה סאגרים, איפה יש חיר מצרי, איפה יש קומנדו מצרי. הוא היה שפיגל אז, כיום שי מקיבוץ דליה, ממם סיור. רובן שי. כן, ממם סיור שעשה עבודה מדהימה, מדהימה, בכל מה שתיארתי לגבי תנועה בשטח. אוקיי, אבל אתה נפצעת, והוא בא ופינה אותך? הוא פינה אותי. עכשיו, המצב הוא כזה שאני פצוע בראש הכוח, מאחוריי טור שלם של גדוד 430 שמשי ונחום זקן מאחור, ואני נפצע ואני מתחיל לצעוק לשמשי מאיפה יורים במטרות, וזה מעכב כמובן את התנועה, ומישהו שם, אני לא יודע, כנראה אריה קרן, מחליט שנחום זקן ימשיך את התנועה בתוך העיר, והוא אכן נכנס, ואני עדיין לא פתחו את האגד. פשוט השכיבו אותי על אלונקה, באיזו תעלה כזאת שהיא קצת הייתה מוגנת כלפי הירי, ומתחיל סיוט שפשוט לא יאומן. אתה שוכב על הרצפה? על אלונקה, פתחו לי אלונקה. הטנקים עוברים עליך? כן. ואף אחד לא על ידך לא טפל בך? לא, חבשו אותי, אני בהתחלה לא ראיתי בשתי העיניים, עין אחת הייתה סגורה, הייתה עיוורת במשך חודש כמעט, לאט לאט הראייה חזרה, ואני ככה שוכב, עוד לא פותחים את האגד, אבל חמור מכך, שמתחילות להגיע גופות. אתה לא רואה כמעט פצועים לידך, עוד לא פתחו את האגד, וגופות ומעמיסים על מסעית וסמיכות. על המסעית וסמיכות, מחזה, שבקושי ראיתי אותו, אבל הבנתי שזה מה שקורה. את סיפור הקרב שנמשך אחר כך, למדתי כמובן בדיעבד מסיפורים, כן? כולם נכנסו, ולא הבנתי מה זה הכמות הזו של ההרוגים והפצועים. אפשר לומר את זה ככה, 130 הרוגים, 300 פצועים, בקרב מיותר של 3-4 שעות. בשלב הזה פתחו את התאגד, ואז העלו אותי על מסוק מהנקודה בשטח לפעיד, שזה לא היה מרחק גדול כל כך, הורידו אותנו בפעיד, ואז אני למזלי לא איבדתי את ההכרה, אבל אז עשו העדפות של פצועים, להעלות אותם למטוס, אני חושב שזה היה הרקולס, שהוכן כמטוס פינוי לפצועים. היו שם אלונקות, אני זוכר ששכבתי שם באיזה, אתה יודע, החבר'ה שנאנקים ומקבלים מורפיום וצורכים ומשהו בלגן. יש לי רסיסים עד היום פה, בגב, בפרצוף, היה לי גם פה רסיסים, עיניים וגב תחתון. זו הייתה המכה של הגב תחתון, אני סובל עד עצם היום הזה. ופינו אותי עם אותו הרקולס
נתב"ג, מנתב"ג, לקחו אותי לבית חולים האחרון שעוד נשאר לקלוט פצועים, כי תל השומר היה מלא ואיכילוב ובלינסון והדסה וכל בתי החולים מלאים, נשאר בית חולים מאיר, פינו את כל המאושפזים למיניהם. אני זוכר שהדלת של המטוס נפתחת, ואז צריכים להוביל אותך לאמבולנס, ופתאום אחרי כמעט 3 שבועות אני רואה נשים. אמרתי, מה זה? נשים? מי ראה נשים? זה היה ככה אנקדוטה מצחיקה, אבל הגענו לבית חולים מאיר, ומכניסים אותי למיון, ואני שואל, אני אומר ככה, מה זה השקט הזה? אז האחות הראשית אומרת לי, אתה לא נורמלי, איזה שקט? יש פה צרחות וצעקות. אמרתי, תקשיבי, אני בא מ3 שבועות כמעט של בום, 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 יום ולילה, בשבילי זה שקט מוחלט. טוב, הייתי מאושפז איזה חודש, אחרי זה עברתי שיקום, אחרי זה גם היה לי, הם הבחנו שאני כנראה מאלה שהייתה להם תגובת קרב, אז הכניסו אותי לדינמיקה קבוצתית של חבר'ה שעברו את זה, ואחרי הטיפול הזה שחררו אותי, פשוט שחררו אותי, ואני באתי, אמרתי, חבר'ה, אני רוצה להתגייס, אמרו כן, אבל הורידו לך את הפרופיל בגלל הפציעה, אמרתי, תעלו את הפרופיל, וגם לא מעניין אותי הפרופיל, תחזיר אותי, החזיר אותי, בריק, קיבל אותי כקמב"ץ שלו, בריק סיים את המלחמה כמ"פ, אבל אני מדבר איתך אולי כמעט שנה אפילו אחרי המלחמה, הוא כבר נהיה מג"ד, הוא נשאר בצבא, הוא נהיה מג"ד, והמשכתי איתו איזושהי תקופה, עשינו אז המון ימי מילואים, בהשוואה למה שהחבר'ה עשו בשנתיים האחרונים זה נשמע בדיחה, אבל אז מבחינתנו זה היה ניטרול חיים, לא יכולת, נרשמתי לאוניברסיטה, איזה אוניברסיטה, התגייסתי לשב"כ, אז השב"כ עוד קיבל את זה שיש קצינים ולוחמים בשורותיו שצריכים ללכת למילואים. לימים גם את זה הפסיקו, כי בתפקידים מבצעיים בשב"כ הפכת להיות מה שנקרא מילואי השב"כ. אז הפסקתי, הקטע האחרון שעשיתי בטנקים, זה כבר לא כך היה טנקים, זה מלחמת שלום הגליל, שהייתי בחפ"ק של בריל, כשדני אטום, אז הוא קצין האג"ם, אני קמב"ץ שמה, ישבנו ליד אלקה. שם היה שטח שלנו, לא נכנסנו ללבנון, לא סוריה, לא... אבל אחרי המילואים האלה, אחרי המלחמה הזו, השב"כ העביר אותי למילואיו ונפרדתי מהשריון, משירות בפועל בשריון. באתי לרעיון הראשוני בשב"כ, אז אמרו לי, טוב, אנחנו יכולים להעד אותך לתפקידים מבצעיים כאלה ואחרים, עוד לא הבנתי למה הם מתכוונים, אמרו, לתפקיד כזה תחתום 5 שנים, הבטחת 90. לתפקיד כזה תחתום 8 שנים ליחידת המבצעים של השב"כ. ואמרתי, חבר'ה, הציעו לי תפקידים בצבא, אני הרי הייתי מהדור של יום כיפור, שלא נותרו הרבה, 500 קציני שריון נהרגו, ואז כל קצין שריון מקורי, הוא היה, יאללה, אוריו רצה לגייס אותי גם כן לחזור לקבע. אמרתי, חבר'ה, אני לא חותם לתפקידים ארוכים, אז נתנו לי סוג של תפקיד שטח מטה, שבמסגרתו יכולתי לשלב קצת לימודים, ולימים הייתי, במסגרת אותה יחידה, ירדתי לבאר שבע, קיבלתי דירה, רכב של השב"כ הכל, והייתי אחראי האזור בתחומים היהודיים, זה נקרא. אני אספר לך את זה בצורה של אנקדוטה. השב"כ הזה היה קטן, והיה חדר אוכל, שבצהריים, אתה יודע, אתה הולך לחדר האוכל, וכל פעם כשהייתי הולך לחדר אוכל, או כשהייתי חוזר, הייתי רואה איזה בן אדם גבוה, מקריח, הוא היה אומר לי, בוקר טוב, צהריים טובים. אמרתי, מה הוא מברך אותי? מאיפה הוא מכיר אותי בכלל? ואז יום אחד שאלתי את החבר'ה, תגידו, מי זה? אמרו לי, מה, אתה לא יודע? זה ראש השירות, אברהם אחיטוב.
ואחרי זה החזירו את הרמלין, שהיה עוד לפני החיטוב, החזירו אותו לשנתיים, ואז פרי קיבל את ראשות השב"כ. ו-all the rest is history, כמו שאומרים. עכשיו ככה, סיפורי בשב"כ. אז אחרי אותה הצלחתי ללמוד ולעשות תואר ראשון בכלכלה ומנהל עסקים באוניברסיטת בן גוריון. באתי לגדעון עזרא שהיה מפקד מרחב דרום, אמרתי לו, גדעון, אני רוצה ללכת למגזר הערבי, אני רוצה תפקיד מבצעי. הסתכל עליי, אומר, תגיד, רק עכשיו נתתי לך מינוי של ראש יחידה, איך אתה עכשיו, כי הפכתי להיות ראש היחידה בדרום, הוא לא רצה. אמר, תשמע, זה כבר קצת נראה מאוחר, בוא, מרים טלפון למי שבמחלקת הכוח אדם ניהלה את כל המועמדים לאולפן לערבית, אומר לה, יש לי מועמד בשבילך. אומרת לו, אבל כבר אין מקום. אומר לה, תמצאי מקום. זהו, הלכתי לאולפן לערבית, סיימתי, הגעתי לעזה, הייתי רכז, מפעיל סוכנים מה שנקרא. אחרי שנה, לבנון. אז עליתי ללבנון עם השב"כ, וזה מה שאמרתי לך, מילואי השב"כ. התנדבתי לשנה בלבנון, בדרך כלל ביקשו לך חצי שנה, התנדבתי לשנה, סיימתי את השנה, חזרתי לעזה, ביקשתי לעבור מעזה, ועברתי לירושלים, לפרי שהיה ראש המרחב, ושמעון רומח שהיה סגנו. והם אמרו לי שהם מקבלים אותי בחיבוק, טוב, לא משנה כל הפוליטיקות. הייתי רכז בנפת בית לחם, ואחרי זה בנפת ירושלים, ולימים הציעו לי ללכת לקורס, זאת אומרת לא לקורס, כי כבר את הקורס הלוחם עשיתי קודם, אבל לצאת לשליחות שהמשמעות היא להיות קב"ט שגרירות. הציעו לי את מנילה בפיליפינים, אמרתי, וואלה, מה יש לנו לחפש בסוף העולם? אני עם אישה ו3 ילדים קטנים, לקחתי 2 מנילה, צ'יפרו אותנו, כי זו הייתה ארץ, נחשבה כארץ קשת שירות. אחרי עוד 2 בקונסוליה ביוסטון, טקסס, ארצות הברית. ראיתי עולם, הילדים גדלו בבתי ספר אמריקאים, רכשו שפה. 6 שנים סך הכל, המשפחה חוזרת לארץ, אני פורש. ביקשתי לפרוש בחול, כרמי גילון היה אז ראש השב"כ, זה אחרי רצח רבין, ואישרו לי לפרוש בחול. אני נוסע ביוסטון אחר הצהריים עם ביפר. אשתי דאז יושבת בבית עם אמא של גולן. גולן היה, הבחור היה ראש צוות ב-730 בהבטחת 90, ואמא שלו, שהיא הייתה אשתו של קברניט אלעל, שהיה אחר כך יושב ראש של איגוד הטייסים, גם גולן, לא זוכר את השמות הפרטיים, אז היא יושבת עם אשתי בבית. אשתי דאז עושה לי ביפר, ואז אני הולך לטלפון ציבורי, אין פלאפונים, אין כלום אז, כן? והיא אומרת לי, ירו ברבין, ככה היא אומרת לי, ירו ברבין, אני לא יודע מה, מי, אמרתי, איך זה יכול להיות, מה, עשו פיגוע על רבין, הבטחה, מה הולך פה, ואין לי מי לדבר, אין כלום. זה ככה, אתה בא, חוזר הביתה ומתחיל להיות ניזון מהתקשורת, ואחר כך, אתה יודע, התקשרו אליי, כי כקב"ט, אז התקנו את כל הקב"טים במה שקורה. סיטואציה מאוד הזויה, כי... בעיתון כתבו רעידת אדמה בשב"כ. האם אתה הרגשת שהאדמה זזה בשבילך? אם אתה רוצה לשמוע את רעידת האדמה בשב"כ, הייתה הרבה לפני רצח רבין. היא הייתה בפרשת אוטובוס 300. באותו יום אני בלבנון, אברום נוחת יחד עם גדעון עזרא לאיזושהי ביקורת, והוא חוזר עם המסוק. הטייס המסוק זה עמי אייל, חבר שלי מגיל 0 בנחלת יהודה, ואז הוא רואה שעמי ואני חברים, אז אברום אומר לי, תטפל בו יפה. אני
נגמר הביקור, הוא שכח שהוא חצה את הגבול מלבנון לכוחותינו. למה אני מספר לך את זה? היום כבר אפשר לדבר על זה, כי בלבנון היד על ההדק הייתה הרבה יותר חופשית מאשר שם. לא משנה, הוא נתן גיבוי למי שלימים ביצע את מה שביצע, וזו הייתה רעידת האדמה הראשונה. אבל ממנה, שזה שנת 86, האירוע היה ב-84, אבל בשנת 86 הפרשייה התפוצצה, עד רצח רבין, זה... המון זמן. כן. ואז באה רעידת האדמה השנייה. ואז, תשמע, עם כל הביקורת, אני לא רוצה להתחיל פה מאבטחים, ואיך מאבטחים וכו'. השתחררתי מהשב"כ, והיה לי קשר טוב באמצעות גם כן פורש שב"כ, שהיה ביחידה המבצעית, אבל הוא כבר פרש גדול עליי בכמה שנים טובות, והוא עבד בחברה אמריקאית, והוא הציע לי לבוא לחברה הזו. הלכתי אתה יודע, עם איזה גישה של, וואו, הנה, הולך להיות פה אתגר, איזה הצעות, שכר מאוד גבוה, ורכב, וכל התנאים, וואו, וואו. שנתיים באותה חברה אני עושה בעיקר חקירות וגם מודיעין. ואני מסתובב בארצות הברית ולאט לאט יוצר קשרים וכולי, ואחרי שנתיים אני עוזב את החברה הזו ומקים חברה שלי, ובמשך 10 שנים אני בעצם עושה גם מודיעין עסקי וגם חקירות כלכליות לטובת משרדי עורכי דין שעוסקים בסכסוכים בין חברות. וזה התפרס לתביעות דיבה נגד תחנות טלוויזיה ונוכלים בינלאומיים, 10 שנים אני על הקו, המשפחה בארץ, אני נוסע, חוזר, או שחופשות של הילדים מבתי ספר, אז אני מביא אותם אליי ליוסטון. אחרי 10 שנים אתה מתחיל להרגיש, וואו, כמה אתה יכול להיות לבד בנחר. הייתה לי קהילה ישראלית לא רעה, אבל זה לא מספיק. כי כשאתה חי בלי המשפחה, ועוד עם ילדים, אמנם גדלו, אבל עדיין ילדים קטנים, והחלטתי לחזור לארץ, ואני מתחיל לעבוד בעמותת לחופש נולד. מה זה לחופש נולד? זה עמותה שהתארגנה בשיתוף עם משרד הביטחון על מנת להעלות מודיעין על רון ארד. איפה הוא נמצא? הזמן זה הפכה להיות עמותה שמטפלת במודיעין עבור, זאת אומרת, שקשור לנעדרים, לשבויים והנעדרים, שהיו אז, היו איזה 8 חבר'ה כאלה, סולטן יעקב וכולי. ובעמותה הזו אני עובד עוד איזה כמה שנים, 5-6 שנים, משהו כזה, ובשנת 2011 אני מקבל הצעה באמצעות חבר ללכת ולהיות קב"ט של חברת תרופות שנקראת דקסל. אלה שמייצרים את הדקסון, את הדקסמול, הם נקראו דקסון בעבר והפכו להיות דקסל, יושבים בין היתר באור עקיבא, מפעל גדול, ושם אני עובד במשך 2 ואני חוצה את גיל ה-60 ואני אומר, עזוב אותך מהעבודה, עשית כסף יפה בארצות הברית, הרווחת יפה פה, תתחיל לעשות משהו למען הרוח, הנפש וכו' וכו'. ואני הולך לקורס מורה דרך בווינגייט, שזה הקורס קורס מאוד אינטנסיבי, קשה, 80 סיורים, כל שבוע סיור, כל שבוע יום לימודים, והרבה חומר לכתוב, סיכומים, באמת, נובר בכל פינות ההיסטוריה והגיאולוגיה ומה לא. קורס מרתק בפני עצמו. כמעט אי אפשר היה כמעט לעסוק, היו חבר'ה שעבדו בתקופה ההיא, אבל אם אתה לקחת את זה ברצינות, לא יכולת לעשות עוד הרבה עיסוקים סביב זה, כי יומיים מהשבוע היו מנוטרלים לחלוטין. במקביל עשיתי עוד קורס להדרכת שואה בפולין, קורס
למערכת החינוך, שזה קורס, כאילו השלמה נפרד, וקורס של ליווי קבוצות בחו"ל, וקורס של הדרכה במוזיאון היהודי בוורשה, עד כה 5 קורסים, והקורס השישי עשיתי אותו לפני שנה, זה ליווי של קבוצות ג'יפים, 4x4 בשטח. כן, יש לי ג'יפ, גרנד צ'ירוקי, אחלה ג'יפ, השקעתי בו עוד תוספות למיניהם של להגביה אותו על מנת להתאים אותו לשטח, עם תוספת מיגון וכו' וכו'. והלכתי לקורס הזה שהיה מרתק, גם מבחינת ההרכב האנושי, גם מבחינת המדריכים, שהם הליגה המובילה בארץ בכל הנושא של שטח. וכן, כמה חודשים טובים, אני חושב 4 או 5 חודשים בטוטל, בסך הכל. זהו, אני עושה טיולי שטח, אבל אני לא מרכז קבוצות, כמו שאני גם כמורה דרך, אני עושה הדרכות בהתנדבות, אני לא עובד בזה. כי כמו שאמרתי לך, שלב מסוים החלטתי, לא עובד יותר. רואים את החייל הצעיר במסגרת הטירונות ברפיח, נושא נשק, כן, FN, מתחיל להרגיש טוב כחייל. זה בשטח, בשעת מנוחה במסגרת הטירונות, גם באזור ההוא של רפיח. תרגיל שעשינו לחציית טנקים על דוברות בשארם א-שייח, ברס מוחמד. תמונה לזכר השבת האבודה שהייתה לנו בסדרה, בבה"ד 1, כשהיינו ברמת הגולן. אז אנחנו עומדים ומספידים את השבת. קצין צעיר בחטיבה 188, מ"מ טנקים בתקופה ההיא, באזור ג'וחאדר. אנחנו פה עם הטנקים במסגרת אימון חצייה של טנקים על המים. תמונה מפורסמת של המכונית התלויה על עמוד בג'וחאדר, רמת הגולן כמובן. תרגיל אש ברמת הגולן, 188, התותחן שלא רואים אותו פה קיבל תותחן מצטיין ב-188 אז. מיכל, אשתי הראשונה, הכרתי בבית של חברים. לאחר נישואינו, בשנת 1978, ירדנו לבאר שבע, בעקבות התפקיד החדש שקיבלתי מהשירות בבאר שבע. היא כבר הייתה סטודנטית לתואר שני בקרימינולוגיה קלינית בבר אילן, אז היא הייתה על הקו בין באר שבע לבר אילן. נולדו לנו 3 ילדים. רוני הגדולה נולדה בשנת 82. רוני היא חזרה בתשובה, היא עבדה בתחום השיווק בכל מיני חברות. כיום, היא חזרה בתשובה, זה חשוב להזכיר, והיא התחתנה עם חוזר בתשובה, יש להם בת אחת, והיא כיום חיה בירושלים, פתחו בית קפה. השני? השני זה אסף, הוא עשה תואר שני בגיאוגרפיה, מדעי כדור הארץ. הוא עובד כבר כמה שנים טובות בחברה שעוסקת בפיתוח פתרונות תחבורתיים במרכזי ערים. יש לו 2 ילדים, ברק ושקד, חי כיום בראשון לציון עם אשתו עדי. השלישית זו דנה, שהתחתנה עם מקס, שניהם בתחום ההייטק. יש להם בת קטנה, מישל, בת 3, ככה שסקרתי 4 נכדים בינתיים. עכשיו, נפרדתי ממיכל בסביבות 2003 והכרתי את בוסמד בקיבוץ גבעת חיים. אחרי זה פרק זמן מסוים הגעתי לגור בקיבוץ, בנינו יחד, זאת אומרת, אני בניתי בית בקיבוץ, הרסתי בית ישן שהיה של סבא שלה ובניתי את הבית, ולימים נפרדתי גם ממנה. 2 ילדים, בן שהוא היום בן 20. מה שמו? בן.
שמו בן 20 ועמית בן 16. אני יודע שמה שאני עושה להם והם הכי אוהבים זה שאני שם אותם, מניח אותם על הכתפיים ועושה להם מרוצי רכבת. לא מרוץ בדיוק, אבל עושה להם תחנות. נאמר פה בבית, אני אומר עכשיו אנחנו יוצאים מבאר שבע. נוסעים על הכתפיים לתל אביב, ממשיכים לחיפה, וככה הם מאוד אוהבים את זה. ויש לי משחקים ייחודיים שאני עשיתי לילדים הגדולים וכמובן גם לקטנים, ואני עושה את זה עכשיו לנכדים, וזה המשחק הכי מטומטם שהם הכי אוהבים. אני מחזיק אותם ואומר להם תברח או תברכי, ואז אני משחרר את הידיים ומתחילים לרוץ, ואני תופס אותם בבגד ושואל לאן אתה הולך או לאן את הולכת, והם חוזרים בצחוק כזה, כן? והם משוגעים על המשחק המטומטם הזה, אבל זה עובד שיגעון. אז זהו, זה בין היתר. סבא, כן, סבא טוב, סבא, גרושתי, סבתא הרבה יותר טובה, כי היא גרה יותר, קרוב אליהם יותר, והם באים הרבה, היא קוראת לזה להתנחל במלון 5 כוכבים, ותמיד היא מזיקה אותי להגיד, תבוא לעזור לי, כי אני כבר לא יכולה יותר. אבל החיים שלך ממשיכים. החיים ממשיכים, ברור. תשמע, עכשיו אתה רוצה לשמוע מה אני עושה בפועל, אז אני עושה התנדבות. אני הפנוי שאין לי כל כך הרבה, אז אני עושה ככה, אני עושה התנדבויות. עשיתי קורס להדרכה והעצמה של נוער שמטיל ספק ביכולותיו וכישוריו. זה סיפור שלם ומורכב, זה סשן של 12 מפגשים שאתה פוגש קבוצות של נוער מוגדרות, בדרך כלל זה תלמידים, זה יכולים להיות גם סטודנטים, ואתה מלמד אותם להגיע, להאמין בעצמם, ביכולות שלהם, ולפרוץ את תקרת הזכוכית. אז זה פן אחד. התנדבות נוספת, אני נמצא במסגרת של חבורת מתנדבים ומתנדבות, שהולכים לבקר מרותקי בית, אנשים שיושבים לבד בבית וצריכים קצת לארח חברה ולתת להם, אתה יודע, איזושהי תקווה מסוג אחר, זה לא בני המשפחה שיושבים איתם. אז אנחנו עושים את זה במסגרת מקום שנקרא בית דוד שמסונף למועצה האזורית עמק חפר. למעשה אנחנו נותנים את המענה הזה ב-41 היישובים שישנם בעמק חפר. כמות המתנדבים כמובן עלתה אחרי הקורונה. בנוסף אני רוכב אופניים, עושה הרבה רכיבות אופניים מקבוצות שונות. אני גם מדריך אותם, עושה להם ערך מוסף להדרכת שטח, מה שנקרא, לא טכנית. פה יש בעמק חפר, עשיתי בגולן, עשיתי בעוד מקומות, כי זה גם בין היתר מתייחס ליכולות שלי כמורה דרך. זה גם תופס חלק מהזמן. אני משחק ברידג'. ברור לחלוטין שההיסטוריה לצערי חוזרת, ולא למדו כלום ממלחמת יום כיפור. כלומר, שמע, אני בקשר הדוק עם בריק, ואת הביקורות שבריק התחיל להשמיע בתחילת המלחמה, אני שומע ממנו את זה שנים אחורה. הוא מספר לי על הביקורות שהוא עושה, על הבעיות האלה ואחרות שהיו בצבא עוד טרם המלחמה, וכשבאה המלחמה, אחד לאחד בריק צדק. ולדאבוננו צערנו, שמע, אני לא יודע, יש משהו בגורם האנושי שנותן לו להתפשר במקומות שאני קורא לזה סימנים, בשפה שלנו, בשב"כ, קראנו לזה סימנים מעידים. יש סימנים מעידים לבעיה כזו או אחרת, צריך להתייחס אליה, וצריך לתת לה פתרון. ולדאבוני, כמו שאנחנו רואים את ההתנהלות הצבאית, לדאבוני זה עוד לא קורה, לא קרה. אני אף על פי ולמרות ההצלחות שיש לנו היום. אבל כשאתה מסתכל מה זה ההצלחות של האחרונות שלנו, זה חיל אוויר בעיקר, כן? אז יש, כן, ובריק בצדק אומר שמלחמה לא מוכרעת רק עם חיל אוויר.
אז עכשיו אתה שומע למשל שמתחילים לחשוב על לגייס את הכורדים מצפון כדי להתחיל לנכוח בשטח, מה שנקרא. איך זה יבוא לידי ביטוי? ימים יגידו. טוב, אוקיי, בקשר לרעיון איתך, קודם כל אתה מאוד מאוד רהוט, אתה מבין, אתה... ורבלי. אתה שולט בחומר, אתה יודע את התורה, כן, כולם... והזיכרונות שלך, כמו כל זיכרון, הוא חשוב. כל נדבך, כל עדות, זה חלק מהמארג הכולל, זה חלק מהפאזל. כל אחד, אני כל הזמן אומר, כל הפרויקט שלנו מסתכם בשתי מילים, נקודת מבט. כל אחד נותן נקודת המבט שלו, לפעמים זה חייל פשוט, לפעמים זה גנרל, לפעמים זה באמצע, וכל מה שאתה אומר מוסיף, ואתה מוסיף את זה בצורה מאוד מאוד טובה. אז אני כבר, עכשיו אנחנו כמובן צריך להזכיר שאנחנו עכשיו נמצאים באיזשהו סוג של מלחמה, נקראת הארי השואג או השד, יודע מה, אני לא אוהב את גם אני לא אוהב את הכינויים. אני מעדיף להגיד חרבות ברזל, אבל אנחנו... כמו שלא אהבתי את עם כלביא. כן, אנחנו בעימות עם האיראנים ועם מי לא, נקווה לטוב. ואני כבר עכשיו, בכל מקרה, רוצה להודות לך על הרעיון המצוין הזה. תודה רבה.